לדבר עליה, אבל אני בא ואומר, יש לנו מחוז מצוין בראשותה של אורנה. ציימתי באמת את הפעילות לשבח, ונתתי דוגמה כשנפגשנו בארבע עיניים, שבעצם משרד החינוך הוא המשרד היחידי שהוא השאיר סמכויות בידי המחוזות. לא משרד הפנים ולא משרד לתעשייה ולא משרד בינוי ושיקום נשארו סמכויות, וזה נותן את ביטויו בשטח. אנחנו מקווים שבתקופה שלך תהיה תקופה שבאמת יגיע הזמן שראשי ערים ידעו בדיוק מה הם מקבלים. במשך שנים בעצם היוצרות התערבבו. יש נושאים שהרשויות מקומיות מתקצבות 75% והמדינה במשרד החינוך 25%. גם בחינוך המיוחד, בנושא של הסעות, בנושא של חיזוק המגזר הערבי, נושא של בימוי. אבל אני גם אומר לפני כולם, משרד החינוך הוא אחד המשרדים הטובים שיש במדינה, ואנחנו אגב לא אומרים את זה לכל משרד. גם לא כל בעיה פתירה. חלק מההגדרה של המילה בעיה זאת העובדה שחלק מהבעיות הן בעיות שהן גדולות מאיתנו. זה לא גורם לנו לא להתייחס אליהן ברצינות, זה לא גורם לנו לא לרצות לפתור כל הבעיה האפשרית. בתוך ההקשר הזה אני ברשותכם רוצה לומר כמה משפטים קצרים, ואחר כך אני... קודם כל אנחנו לא מכירים. אני באתי לפוליטיקה הישראלית לפני 8 חודשים בדיוק. לא חשבתי שאני אמור במקום הזה עד לפני זמן לא רב. יש הרבה מאוד אנשים שהלכו לפוליטיקה ובסוף נהיו שר חינוך. אני רציתי להיות שר חינוך, אז הלכתי לפוליטיקה. ולפעתי זה החלום, זה הדבר. הגעתי, אפשר לתת לפנסיה, הגעתי לדבר החשוב ביותר בעיניי. ובאתי למקום הזה משלוש סיבות שאני רוצה לומר אותן בפניכם. הדבר הראשון זה, אני מרגיש באופן עמוק שעתיד החברה שלנו נמצא בסכנה בגלל מערכת החינוך שלנו. שבמידה רבה, האיכות והמהות של מערכת החינוך בישראל מאיימת אסטרטגית, לא פחות מדברים אחרים. כשיותר מדי ילדים לא מוצאים מענה בתוך מערכת החינוך, כשהפערים בין מרכז לפריפריה הולכים וגדלים, כשיש ילד שאתה יכול להמר פחות או יותר לפי הכנסה של ההורים, אזור המגורים, ויכול פחות או יותר להמר מה יצא ממנו ואיפה הוא יהיה, זה עוד קלון לחברה. ואני חושב ש-65 שנה אחרי שמדינת ישראל קמה, היא לא יכולה להרשות לעצמה מצב כזה שבו רמת חוסר השוויון ורמת הפיקוח ורמת נקרא לזה הפערים הבלתי מוצדקים בין אנשים שונים יהפכו להיות חלק מהעובדות שאנחנו כולנו משלימים איתם כאילו זה על פי ספרותית. אני הייתי רוצה לראות מכיתה א' שלומדים ערבית ממש מדוברת או מרוקאית, מי שרוצה ללמוד ערבית מרוקאית שבוא אליי, אני אלמד אותו. זה מאוד מאוד חשוב. הדבר הבא, הנושא של המאצ'ינג של הסעות, בתחום הסעות, אנחנו חושבים, כל אלה שיושבים כאן, הם לא מהסוציו-אקונומי גבוה, וכמה שהמאצ'ינג גבוה, אנחנו לא מסוגלים, לא בבנייה, לא בהסעות ולא בדברים אחרים.